קודם כל ברוכים הבאים, כל אלה שהגיעו בזמן האוויר הזה. כל הכבוד לכם שבאתם לשמוע סיפור מופלא. סיפור מופלא, איך בתור ילד בן 8, הגעתי ארצה בן 7, יותר נכון, בן 7. לא גובר שזה 9. בכל אופן הגעתי ארצה בתור ילד, כאשר באתי ברכבת דרך אירופה הבוערת, דרך טורקיה, סוריה, לבנון, ראש הנקרה, עד עתלית. כאשר זאת הייתה הרכבת היחידה של אזרחים שנסעה במסילה הזאת, משום שהמסילה הזאת הייתה רק לצבא האנגלי. המסילה הזאת. אנחנו היינו הרכבת היחידה של 220 יהודים שהגענו מברגן בלזן לארץ. אז אני אגיד לך, לפני המלחמה, כן, נכון, הנה פה, טרום המלחמה. לפני המלחמה היו 140,000 יהודים בהולנד. מכל 6 יהודים, 5 נספו. זאת אומרת, רוב יהודי הולנד נספו במלחמה. בתמונה הזאת אנחנו רואים את החתונה של ההורים שלי, כאשר באמצע יושבת אמי, ומשמאלה אבא, וההורים של אמא, בצד שני מהמשפחה של אבא. יושבת איתנו כאן גברת נכבדה שהייתה שושבינה בחתונה הזו, גברת קופנהגן, שהיא קרובת משפחה של אבא. כן, זאת זכות שאני יכול לספר על זה. אם כן, הדבר הזה כל כך מעט יהודים ניצלו בהולנד, הייתה לי הנס הזה שיכולתי להגיע ארצה. אנחנו נולדנו בי"ז בתמוז, תרצ"ה, 1935. אחי התאום נולד 3 שעות אחרי. אמרו לי, אמא, תשמעי, יש לך עוד אחד. היא לא ידעה שיש לה 2. לא, עדיין היה המכשור הזה כדי לדעת את זה. ואחרי שנה, אמא הייתה מעוברת, אחרי שנה באותו תאריך עברי, נולדה אחותי. אם כן, אחותי נקראת על שם הסבתא שלי, סבתא יהודית סרלוי, שחזרה איתנו את כל המלחמה. היא קיבלה פטור מהמפקדים שהיו בגלל הגיל שלה, ובזמן שאנחנו היינו במפקדים, שזה היה דבר יומיומי ולא ידענו אף פעם כמה זמן זה יארך, המפקד, היא קיבלה פטור והיא הייתה באותו זמן לוקחת את הקנקן שלה של הבית ורוחצת את הבשרה במים קרים כמובן. כן, בואו נספר, אבא, אתה רוצה לספר קצת על המשפחה, מה היא הייתה לפני טרום המלחמה, לפני שהגרמנים נכנסו להולנד, איך המשפחה הייתה, מה הייתה האווירה של המשפחה בהולנד? אבא שלי היה יחד
היה שותף עם אחיו, אחד האחים, בבית מסחר כלי מוזיקה, דיבור וייצור של כלי מוזיקה. הוא היה, היו לו 4 אחים ועוד 5 אחיות, כאשר אחות אחת הייתה נשואה והייתה פה בארץ, אותה צעירה הייתה פה בארץ, ונישאה פה בארץ לקונסול הולנד בפלסטינה ובירדן. הוא בעצמו היה יליד פוליטי. הדודה שלי היא עלתה ארצה לפני השואה והם נישאו פה בארץ. אבא, חזרנו רגע לשקופית הזאת, חשוב לי לספר פה, סליחה שאני נכנסת, לאבא שלי, לסבא שלי, להלל, הם היו 10 אחים, ומתוכם, מה שאתם רואים, מה שמודגש בשחור, זה רק האנשים ששרדו את השואה. זאת אומרת, סבתא יהודית, הלל נספה בשואה, הבן שלה, הילדים של הלל, יהודה, שמואל ויהודית ניצלו, מאיר וגוסטב, הם בכלל היו בחול, אז הם לא היו בהולנד, אחד היה בברזיל, אחד היה בקנדה, אז הם ניצלו. יוהנה חנה זאת האישה של דוד צבי, שאחר כך יסופר עליו עוד, שהיא הייתה בעצם בארץ, היא עלתה לארץ והתחתנה פה, ואלישבע ניצלה גם כן. בקיצור, לא היו כל כך הרבה אנשים שניצלו מהמשפחה, והם היו המון אנשים ובני דודים שהיו לאבא לפני המלחמה באמסטרדם. אלישבע היא הייתה במחנה בהולנד עם בעלה, ואחרי השחרור הוא בקושי הלך בהתחלה עם שתי מקלות, והתפרנס מסידקית שהוא לקח איזה טס גדול ושם סידקית על זה, וכך הוא התפרנס בהתחלה. איך הייתה האווירה בהולנד לפני המלחמה? הייתם יוצאים לחופשות? מה הייתה האווירה בבית ובכלל? מה אבא שלך היה פרנס בקהילה? הייתה אווירה נוחה מאוד בבית, ובקיץ היינו יוצאים בדרך כלל מקום נופש ליד הים, בזנדפורט. בימי ראשון אבא היה לוקח 2 ילדים לאופניים, ואמא ילד אחד, והיינו נוסעים לטיולים בסביבה. והיה לכם איזה כלי נגינה בבית, משהו, מכל החנות הזאת? פסנתר אולי? כן, היה פסנתר בבית, שאמא הייתה מנגנת בזה, ולכבוד לפני שבת הייתה מנגנת שירים לקבלת שבת. בקיצור, הייתה אווירה מאוד נינוחה ואופטימית, וחיים מאוד טובים, היו מאוד עמידים, הם היו מהמעמד הבינוני. סבא היה לו את העסק הפרטי הזה של הסיטונאות של כלי מוזיקה, והיה להם רכב פרטי גם, נכון? כן, היה לנו רכב. והם היו במעמד הטוב, מה שנקרא בהולנד. לא דילגנו על דוויץ, על המשפחה של סבתא. אתה רוצה לספר עליה? לא רחוק מאיתנו, בערך 40 דקות הליכה, היה גר הסבא שלי, סבא יהודה, שאני נקרא על שמו, ובעיותו, והוא היה חוזר עם הבחורים שלמדו לרבנות, הוא היה חוזר איתם על הלימודים שלהם. הוא היה אוהב לראות באופן מיוחד את האוניות, והיו לו גם כן הרבה צמחים בבית. יום אחת התלמידים שלו עשו לו מטלה והביאו לו ביצי דגים. אמרו לו שזה זרעים של כל מיני צמחים. אז מה הוא עשה אחר כך? ספר את סוף הסיפור שהוא
בסוף הוא נתן להם דג בלוח, כן. עם קסמים, הוא אמר זה מה שצמח ממה שהבאתם. מה קרה בעצם אחר כך? לא, אני אספר קודם כל שדוד צבי כתב מכתבים שהם יעלו ארצה, כי הם ראו מה קורה באירופה, והם מאוד חששו, והם שלחו בעצם סרטיפיקטים. מכתב, קודם כל שתגיעו לארץ. מכתב, ושלח גם כן אישורי כניסה לארץ, מה שנקרא סרטיפיקטים לכולם, ומי שרצה וקיבל את העוז הזה, לעלות ארצה. קיבלנו את הסרטיפיקטים האלה כאשר היינו במחנה מעבר בהולנד, שמשם נשלחו רוב היהודים לפולין, ושם נפרדנו מאבא. אבל אתה רוצה שנספר קודם כל על מה קרה להולנד שהיא נכבשת ונטלה את צהוב ושאתם סופרים כאשר נכנסו הגרמנים, כל אחד היה צריך טלאי צהוב שהיה כתוב עליו שהוא יהודי, והיו רק במקומות מסוימים ששם היה אפשר לקנות אוכל תמורת חישים. יום אחד אבא בא הביתה עם איזה דג גדול מתחת המעיל שלו. שאלנו אותו, אבא, מה זה ואיפה? אז הוא אומר, זה דגתי אותו. טוב, כמובן, בשום שחור היה אפשר להשיג כמעט הכל. רוצה לספר מה היה ביום כיפור? יום כיפור, והיה אסור לצאת מהבתים אחרי שעה מסוימת. ואנחנו, הילדים, הלכנו לישון, לא ישבנו, אלא כל פעם נכנס מישהו אחר. אלינו הביתה, היה מוריד את הצילינדר שלו, את הכובע שלו, שזה היה בצורת צילינדר, והיינו אומרים, הנה, הגיע עוד צילינדר, משום שעשו אצלנו בבית מניין כדי לכל דברי. אני חוזרת מספרת עוד שאבא של אבא שלי, סבא הלל, היה ממש מפרנסי בית הכנסת. הם התפללו בית הכנסת מאוד מודרני ויפה ליד הבית, והוא היה ממובילי בית הכנסת. אז אני מתארת לעצמי שאחר כך בגלל זה גם אצלם התנהל המניין הזה בהיחווה ביום כיפור. היה 20 דקות להליכה בערך לבית הכנסת, מבית הכנסת לבית של סבא וסבתא עוד 20 דקות, ככה שבית הכנסת היה באמצע הדרך. אמרו, כאשר סבתא התחתנה, אז ההורים שלה אמרו, אנחנו רוצים שתגיע, שהבית שלכם יהיה כל כך קרוב שתוכלי לבוא אלינו בשבת, ומאידך שתצטרכי ללבוש מעיל. אבא, אתה רוצה לספר מה קרה עם סבא הלל, שבעצם על העניין שהלשינו עליו, בעניין הזה? טוב. אבא שלהם, הבעל הבית שלנו, כסף ושכירות לכמה שנים מראש. וסופו של דבר שהוא הלשין לגרמנים. ואף על פי שהוא קיבל את הכסף הלשין, ואז לקחו את אבא לבית סוהר בהולנד, עדיין באמסטרדם. הייתה לנו עוזרת בבית לניקיון, שהיא הייתה חצי שיקצה, ושלחו אותה שתלך לאבא, להביא לו משהו, וכך הלאה. אז אמרו לה, עוד פעם תגיעי לכאן, אנחנו נכנס אותך גם כן לתוך בית הסוהר. אז היא חתלה ללכת לשם. מה אכלתם בזמן הזה?
מאחר והכל היה בתלושים, האוכל בתלושים. זה שלך? אולי זה פה באיזה תיק. בתיק שלך, פינוס. לא, אולי זה יצור כזה בתיק שלי שם. טוב, נגמר. לא פתאום. עכשיו אתה יכול לסדר את המיקרופון פה פחות שומעים? אתה רוצה לספר על אכילת הכרוב? אבל? חשפתי. מאחר ולא היה, כל האוכל היה ממש מעט בתלושים. אמא הכינה בתוך... להגביה? כן. זרי פה עם הרותים, לא טובות, זרי. אמא הכינה בתוך חביות כרוב, שיהיה לנו מה לאכול. אבל היה לנו בבית חצר, ובחצר הזאת היו באים נגרים לבנות את הסוכה, ובחצר הזאת היו 2 או 3 חביות של כרוב, שאיך שלא יהיה, שיהיה לנו מה לאכול בבית. הציעו לכם להתחבא, או שהגרמנים נכנסו, היה איזה משהו? טוב, הגרמנים נכנסו לבתים לאסוף את היהודים. אז אמא, מאחר ואבא לא היה בבית כבר, אז אמא כתבה על הדלת של הבית שיש לנו אדמת בבית. כשיש אדמת בבית, כמובן שזה מחלה מאוד מדבקת, אז הגרמנים לא נכנסו בינתיים. לא נכנסו, וככה 6 שבועות נשארנו בבית בלי לצאת. בבית המטפלת שלנו הייתה לוקחת אותנו במזחלת שלג לבית הספר. שלמדתי בהולנד, כיתה א' וכיתה ב'. אחר כך העבירו את כל היהודים לתיאטרון היהודי באמסטרדם. היה תיאטרון מיוחד של יהודים, שהיה די סמוך לבית כנסת הפורטוגזי. כשהגענו לשם באו אנשים הולנדים ורצו לקחת אותנו, להחביא אותנו אצלהם בבית או בכפרים, ושאלו אותנו, אנחנו יכולים ללכת. אמרנו, אנחנו לא יכולים ללכת בלי ציצית ולא ללכת בלי כיפה, ואנחנו לא יכולים לאכול בלי לברך, אז הם לא יוכלו לקחת אותנו. אז ככה שנשארנו יחד עם האמא, ואחר כך הגעתם לתיאטרון? היינו בתיאטרון, ומשם נשלחנו לווסטרבורג. בווסטרבורג אמא התמוטטה שמה, והכניסו אותנו, הילדים, לצריף של יתומים. אחרי זה זמן שהיינו שם בצריף של היתומים, אמא חזרה לעצמה פחות או יותר, וחזרנו להיות יחד עם האמא. בווסטרבורג היה לאמא יום הולדת 36. נראה אחר כך, אז תראו אחר כך בתמונה. וכשיש יום הולדת, היה יום הולדת בלי עוגה, אז מלחם עם ריבה עשינו עוגה, ועל זה עם ריבה כתבנו 36. אבל
אתה רוצה שאני אקריא מה כתבתם לסבתא? מה כתבתם לאמא? אמא יקרה, אנו רוצים לברך אותך לכבוד יום הולדתך ה-36. אנו מאושרים ששלושתנו יחד עם סבתא יכולים לחוג בצוותא את יום הולדתך. חשבנו הרבה מה אנו יכולים לתת לך, אנו מקווים שזה ימצא חן בעינייך. לפעמים היינו שובבים מכאן ולהבא, אנו רוצים להשתדל להתנהג יותר טוב. אנו מקווים שבקרוב נהיה כולנו שוב ביחד, אז נחגוג שבעתיים. נשיקות רבות, שמואל יהודה יהודית איחולים לבביים, ויש את המכתב המקורי שלהם מהמחנה. אבא זוכר שזה היה בווסטרבורג, אני חושבת שזה היה בברגן בלזן, שתכף נדבר עליו, אבל אפשר לחזור לווסטרבורג רגע, כי שם היה עוד דברים מאוד חשובים. תריץ, על אבא. אז מווסטרבורג נשלחו רוב היהודים לפולין, ושם נפרדנו מאבא, כפי שאמרתי. איך? כאשר הוא ברך אותנו עם ברכה, השם וישמרך, יאיר השם פניו אליך, ויחודך יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. תהיו ילדים טובים. זה היה משני צדדים של גדר שהפרידה בינם לבינינו, ושם נפרדנו ממנו ולא ראינו אותו יותר. אתה מרשה לי לספר פה רגע משהו? ספרי. סליחה שאני קוראת יש לך פה נכנסת. סבא. מה שאני רוצה לספר סבא. שהיה מאוד מרגש, שיום אחד הם אמרו להם בצריף של היתומים, אמרו להם, אם תלכו לצריף המסוים הזה או מעבר לגדר, אתם תוכלו לראות את אבא, לפגוש אותו. הם לא פגשו אותו בעצם, תחשבו, מאמסטרדם, כשלקחו אותו בעצם, אסרו אותו, שהיה אסיר פוליטי כאילו. ואז הסתבר שהוא הגיע לווסטרבורג גם, ואם אתם רוצים לפגוש אותו תלכו לשם, הם התגנבו מעבר לגדר, ושם הם הסתכלו, והם, אתה רוצה בכלל להמשיך לספר שלא הכרתם את אבא? לא הכרנו אותו משום שגדל לו זקן וגילחו לו את הראש. אז כמובן שאנחנו הכרנו את אבא בלי זקן ועם שערות על הראש. זה מצב קשה. אז איך זיהיתם? אז הוא קרא להם קינדר. הוא קרא לנו ותבוא אליי וברך אותנו ברכת הבנים. עכשיו, רואים במסך אבא את שלושת המכתבים שהוא נתן לכם בעצם כשנפרדתם ממנו בווסטרבורג, למחרת הוא כבר נשלח לאושוויץ, והמכתבים האלה, כמו שאבא אמר, תעברו רגע, יש מכתבים, אחד לאמא שלו, אחד לילדים ואחד לאשתו, ואמא שלי שמרה את המכתבים האלה בתוך הסוליה של הנעליים, כדי שהם ישתמרו. כל פעם היו כל מיני חיפושים, אז לא מצאו את המכתבים האלה, והמכתבים האלה היום מופיעים בספר מכתבים האחרונים מהשואה. אני רוצה רק להקריא לכם איזה שני מכתבים מהם. הוא כותב לאשתו שקוראים לה ציפורה, או פי, זה היה הכינוי שלה. אשתי היקרה, אני יוצא לדרך מלא אמונה. אני מקווה לחזור בהקדם כיוון שהמלחמה לקראת סיומה. אנו צריכים להישאר איתנים ברוחנו, אני למענך ולמען הילדים, את למעני ולמען הילדים. השם בטובו חשבה לטובה, ואני מקבל את רצונו בשלווה. אני חושב על כל הטובה שהשם חנן אותנו, חושב עלייך, על הוריי והורייך, על האהבה לזכיתי מאחיי ואחיותיי, דודים ודודות, אחיינים ואחייניות, ועל החוג הרחב של ידידים נאמנים. אני חושב על חיי היפים שאת היית במרכז שלהם. יחסך לבבי אליי עם כל כך הרבה חביבות וטקט. כמה יפה חגגנו את חג השבועות למרות כל הצרות. כאשר תחשבי על כל זאת, את יכולה להודות שכל זה בא עלינו רק עכשיו. הוא שהראה לנו כל כך הרבה טוב, הוא ודאי ימשיך להראות לנו טוב. שמרי זאת בנאמנות, זה יעבור מאליו לילדינו, ואנו נשוב וניפגש, בריאים ושלמים, מזוכחים על ידי מה שעברנו, ובזאת אני בוטח לישותך קיוויתי השם, ממש צידוק עדין בשלושת המכתבים. גם במכתב לילדים, ילדים יקרים, קשה לכם שאני עכשיו נפרד מכם, אבל אני יודע שאתם מבינים שכך רצונו של השם.
אם כך, אין לנו כעת על מה להתלונן, אלא להיות אמיצים ולחשוב שהכל יסתדר. תשתדלו בכל זאת לעשות כמיטב יכולתכם, לא לקסות ציפורניים ולא למצוץ אצבע, לזה אינני מתכוון. הרבו אהבה לאמא ולסבתא ולידידנו, ברכת השם עליכם, יברכך השם וישמרך אביכם. וכפי שאבא סיפר, סבתא הלכה עם זה בתוך הנעליים. זאת אומרת, היא שמה את זה בין הסוליה למה שדורכים, שמה בתוך הסוליה, והביאה את המכתבים האלה. המכתבים היו אותנטיים אצל דוד שלי, שמר אותם. אבא, רוצה להמשיך לברגן בעצם? אני לא יודע מה שחוץ. כן, אז עכשיו אחרי, לא, מה שרואים זה פה. שהם רואים שהגעתם בעצם באחד המשלוחים לברגן בלזן, מווסטרבורג. אז מהמחנה בהולנד, אמרתי שרוב המשלוחים היו לפולין, ואחר היו לנו סרטיפיקטים להגיע ארצה, אישורים להגיע ארצה, אז העבירו אותנו לברגן בלזן. שברגן בלזן באותו זמן לא היה מחנה השמדה, אלא היה מחנה מעבר. אני זוכר שהגיעו אנשים מטריפולי, והם הגיעו בלי נעליים, במזג האוויר הזה של גרמניה. זה היה נורא לראות אותם בלי נעליים, עם בגדים קלים. באיזשהו שלב הנעליים שלי היו לי קטנות כבר, אף על פי שהורידו חלק מהגפה של הנעל, זה כבר לא יכולתי ללכת בהם. עם החסכה מיפינו כיכר לחם, לאט לאט כל הזמן, עוד קצת ועוד קצת, ושמרה את זה, ואחר כך החליפה תמורת כיכר לחם זוג נעליים בשביל יונה. לחם זה היה כסף עובר לסוחר. אתה מספר על הריבה? על הריבה? היו מחלקים לנו כף ריבה, שהיה כנראה עשוי באיזשהו סלק, ומי שכתמזל לו מזלו, היה מגיע, כאשר גמרו לחלק את הריבה, היה לוקח את הזרוע שלו, הוא מנגב את הכד שבו הביאו את הריבה. זה בערך, אני חושב שזה היה 40 או 50 קילו, וככה אוכלת קצת הריבה שהיה על הדפנות של המחר. רוצה לספר על תפוחי האדמה? סבתא ציפורה שאתה עובדת? סבתא ציפורה שעבדה כאילו? כן, סבתא אספה שם, היא עבדה שם במטבח, בקילוף תפוחי אדמה. כמובן זה לא פשוט לקלף תפוחי אדמה, ומדי פעם הייתה מגניבה קצת מהתפוחי אדמה בכיס, בצורה מאוד מסוכנת, הביאה לנו עוד קצת תפוחי אדמה. אני לא מדבר על זה. זה מצטער. אתה רוצה לקומקום עם סבתא יהודית לספר? סבתא, סרלי שהייתה איתנו, היה לה קומקום קטן, בזמן שהיה מפקד היא הייתה רוחצת כל גופה. ואנחנו, הילדים, היינו בהתחלה הולכים יחד עם אמא למקלחות, כמובן מקלחות במים קרים, ועד שהנשים שהיו שם אמרו שהן לא רוצות שאנחנו נתקלח יחד עם הנשים.
אז אחד הקרובים שלנו לקח את הבנים למקלחות של הגברים, בזמן שאנחנו אף פעם לא ידענו כמה זמן יהיה מים, כמובן מים קרים, ולפעמים זה נגמר המים ובקושי הורדנו את הסבון. כמובן סבון שהבאנו איתנו מהולנד, לא הסבון שלהם, הם לא נתנו לנו סבונים. אתה רוצה לספר על פסח? מה היה בפסח? טוב. הגיע בין השאר חג הפסח. בפסח אסור לאכול חמץ. אז היה שם קרוב של אמא, הרב של רוטרדם, והוא חיבר תפילה. רצוננו לעשות רצונך ולהיזהר מחמץ בפסח. ויחד עם זה ציווית אותנו, נשמרתם מאוד לנפשותיכם. כן, אין לנו ברירה, אלא לאכול חמץ בפסח. שוב המכתב, האח של הרב אהרון דויץ, בעצם הוא כתב, זה הכתב יד שלו, והוא כתב את התפילה הזאת, שאחיו חיבר בעצם, וכולם אמרו ביחד את התפילה הזאת, הוא אמר את התפילה, ואז אכל בעצם את הלחם שהיה לו, כמובן ולא מצא. אתה רוצה לספר על פסח על אריקה דויץ? כן. טוב. הייתה אישה נבודה וחכמה, שאחר כך עבדה פה בארץ, עלתה איתנו ארצה, ועבדה בבית ציונות מזרחי בתל אביב, אריקה דויץ. היא הייתה אשתו של אחד הדודים של אמא. והיא ביקשה מאחד האנשים שעבד במטבח, תביא לי לפני פסח קצת קמח. אז הוא הביא לה בכיס קצת קמח. אז היא עבדה 3 מצות קטנות בשבילו, על התנור שחימם את הצריף, ו3 מצות בשבילה עם כל הנשים שהיו שם. וביקשה באחד החברות, האנשים שהיו בצריף, שיש לה איזשהו סדין, ואחד האנשים הביאה סדין, פרסו את זה על השולחן, וככה ערכו את הסדר עם 3 מצות, עם הרבה מרור ובלי יין. אפשר לעבור לסיפור ההצלה שלכם, או שאתה רוצה לספר עוד משהו על המחנה? אולי נדבר על צריף 10, אתה יכול לספר מה קרה היום. יום אחד המפקדים, צריך לדעת שהמפקדים לפעמים הלכו הרבה שעות, ובפעם עמדנו ומישהו פתאום היה מתעלף ולא הרשו להרים אותו ולקחת אותו, והיה שוכב שם הרבה זמן בקור. יום אחד, ואחת המפקדים אמרו, תעברו לצריף אחר. אלה ואלה שאנחנו קוראים בשמות לשמותם, יעברו לצריף אחר. עברנו לצריף אחר ולא ידענו בדיוק למה. אחרי איזה זמן החזירו אותנו חזרה למחנה הכללי. אחרי עוד איזה זמן, איזה מפקד נוסף, עוד פעם הוציאו אותנו לצריף אחר, ולא את כולם שמנו אותם בהתחלה. ובצריף הזה שהיינו אחר כך, אמרו לנו שיש סיכוי שנצא מהמחנה. לאן? אנחנו לא ידענו בדיוק. אחרי זמן
הצעידו את האנשים לתחנת רכבת קרובה, ומשם את הזקנים ביותר עד תחנת הרכבת לקחו בעגלה עם סוסים, עם סוס, ומשם עלינו לרכבת ולא ידענו לאן אנחנו נוסעים. הגענו לווינה. בווינה מצד אחד הגיעה רכבת בהונגריה, ואנחנו ברכבת שאמורים לנסוע לארץ ישראל. והיה אסור כמובן לדבר על הרכבת השנייה, שאנחנו לא ידענו יידיש ולא ידענו הונגרית, אבל היה אסור לדבר איתם. ושם בווינה התגלבתי למחסן אוכל. מחסן אוכל, מה הילד רוצה לחפש משהו מתוק. מצאתי שק של סוכר. אכלתי סוכר. אחרי שאכלתי סוכר יצאתי החוצה והקלתי, משום שלא יכולתי. הקיבה שלי לא יכולה להכיל את זה. אבל נכנסתי עוד פעם, ככה 3 פעמים, נכנסתי לאכול סוכר ויצאתי. יצאתי והקלתי. ואז דיברתי הרבה זמן, אפילו שהייתי בארץ כבר, מדברים מתוקים. את פינת החלבה שלי שהייתי מחליף עם מישהו אחר עם לבן. ככה תגבלתי מהדבר הזה. עכשיו... אתה רוצה לספר למה, כאילו למה הוחלפתם בעצם, מה היה החילופין, קראו לזה חילופין, שפה בארץ היו הטמפלרים, וכמה מקומות בארץ היו להם מושבות של טמפלרים, כמו בית לחם הגלילית למשל, והיו עוד מקומות, והגרמנים רצו את הטמפלרים חזרה לגרמניה, ובמקומם שלחו נשים וגבר אחת. כן, על הבוספורוס בטורקיה נעשו שם החילופים. זאת אומרת, אונייה אחת שבאה מכאן לשם, ואונייה אחת מאירופה לכאן. ושם קיבלנו פעם ראשונה חבילות של מהצלב האדום. אני לא יודע אם זה מהצלב האדום, אבל אני חושב שזה מהצלב האדום ולא מארץ ישראל. אחר כך נסענו ברכבת לאורך סוריה, לבנון, עד ביירות. וכמובן הייתה ההפעלה. ובביירות הלכו לנו שולחנות בהפעלה. אני לוקח משהו ליד, ורוצה לאכול, התברר שזה לא היה טוב רוח אדמה, אלא שזה היה בצד. זה לא כל כך נעים. טוב. עכשיו, ברכבת היה לנו יום הולדת, שלושתנו י"ז בתמוז. היא הכינה לנו סנדוויץ', שני ביסקוויטים וחתיכת שוקולד בפנים. זה היה לנו לכבוד יום הולדת בי"ז בתמוז לשלושתנו. יהודית, אחותי זיכרונה לברכה, ואחי זיכרונו לברכה ולי. אני מרשה לי להוסיף טיפה על ההחלפה. נחזור רגע לצריף 10, בעצם מה שהיה, שבזמן, כל הזמן הזה של המלחמה, שכבר ידעו שבעצם יש אנשים ביהודים הולנדים נמצאים בתוך המחנות, ניסו אנשים שלפני כן עלו ארצה מהולנד בארץ, וביניהם דוד צבי,
ניסו לדאוג לסרטיפיקטים לכמה שיותר אנשים שיעלו ויצליחו להציל אותם מהמחנה בזכות ההחלפה הזאת עם הטמפלרים שישבו כאן בארץ. טמפלרים זה בעצם איזושהי תנועה נוצרית שהם באו ליישב את הארץ, כאילו מבחינתם זה היה איזשהו לקרב את הגאולה מבחינת הנצרות, כן? אז הם ישבו כאן בארץ, וכשהיטלר עלה לשלטון והתחיל עם כל מה שהזוועות שהיו שם, אז הם בעצם גיבו והתחילו מאוד להיות בעדו, בעד היטלר, ולהפיץ כל מיני דברים, פרסומים כנראה בעדו, והבריטים שישבו כאן בארץ לא אהבו את העניין הזה, וקלעו אותם בתוך מחנות, שבעצם המחנות האלה זה היה המושבות שלהם עצמם, המושבות החקלאיות שהיו כאן בארץ, והם נתנו להם כאילו כמו מחנה הסגר כזה. וכיוון שהקרובי משפחה של אותם גרמנים הטמפלרים שהיו בגרמניה שמעו על העניין הזה, והם רצו להציל אותם מידי הבריטים שישבו כאן ועשו להם, הצרו את החיים שלהם, אז הם ביקשו את כל העניין הזה של ההחלפה. אז בזכות זה, הקדוש ברוך הוא בעצם זימן שהכל יתגלגל, זה סיפור ארוך, איך שהם קיבלו בזכות דוד צבי, בזכות הקדוש ברוך הוא, בזכות פזנר, בזכות ההולנדים שהיו, נכון? שיש עוד איזה קשר. פזנר לא תסכם ההולנדים. עכשיו, אנחנו נסענו ברכבת בביירות דרך מנהרת ראש הנקרה עד עתלית. בעתלית שוב סגרו אותנו במחנה. א', כדי לראות שלא באו איתנו מרגלים. דבר שני, בשביל לראות שאנחנו לא מביאים איתנו כל מיני מחלות. היינו במחנה המעפילים בערך שבועיים, ומשם הדוד שלי בא לקחת אותנו, והוא הרים את סבתא, לקח אותה בידיים, עם הידיים ככה לקח אותה, והוכנסנו לאוטובוסים לעלות לירושלים, לדוד. הושיבו אותנו, את הילדים, בספסל האחורי לגמרי, ואמרו לנו, תסתכלו כל הזמן אחורנית, כדי שלא ייפול באיזשהו מזוודה או מזוודונת או תיק מהאוטובוס. העלייה לירושלים לא הייתה קלה, היו שבע אחיות, 7 סיבובים שהיו צריכים לעשות בשביל לעלות לירושלים. וכך הגענו לירושלים. בירושלים הדוד לקח את אמא ואת הסבתא אליו, אבל כפי שהיו לו עוד 2 ילדים בבית ולא היה לו בית גדול, ואילו אחי ואני היינו אצל איזו משפחה שהייתה שותפה של הדוד, כרחוב קרן קיימת, והוא היה שותף שלו מכונות כביסה, שהיו מביאים שם כביסה והביאו מחפשים את הכביסה לכל מיני אנשים. אצל המשפחה שאני הייתי, במשפחה שחר לוינטל, זה היה סמוך לתשעה באב. תשעה באב הלכנו לבית כנסת ישורון פה בירושלים, וחיברו את האור פחות או יותר, היה אור מאוד קלוש, ומישהו בקרובה שנייה הודיע היום כך וכך שנים לחורבן הבית. זה עשה עליי רושם מאוד גדול. רגע. יום אחד שמואל ואני
החלטנו ללכת לראות את ים המלח. הלכנו ברגל להר הצופים, ומהר הצופים רצינו לראות את ים המלח. אבל כמובן שאנחנו לא ידענו את הכתובת של הדוד, ולא ידענו בדיוק איך נחזור. טוב, אחרי שהלכנו כברת דרך ארוכה וחזרנו, נכנסנו לבית מרקחת, ומספר הטלפונים שהיה ליהודים ולבכלל היה מועט מאוד. ביקשנו בבית המרקחת שהתעלפנו על הקונסול ההולנדי לבית שלו, והוא בא לקחת אותנו. שזה היה דוד צבי הזה. זה היה דוד צבי. אתה רוצה לספר שהגעתם אחר כך ממשפחת לבנטל, עברתם למוסד עלייה? רוצה לספר למוסד עלייה קצת? אחרי שהיה ויכוח בין דוד של אמא לבין הדוד צבי, שהיה בירושלים, לאן לשלוח אותנו למוסד ילדים. כאשר הדוד צבי רצה לשלוח אותנו למוסד של ילדים חילוניים, והדוד קצת אמא אמר בשום אופן לא, הם ילדים דתיים, אני רוצה לשלוח אותם למוסד של ילדים. והיינו מן הילדים הראשונים שהיו ליד כפר אברהם, היה מוסד שהיה נקרא עלייה. עלייה לסבל של המוסד. רבים עלייך מרחוק. ושם היינו מן הילדים הראשונים. בהתחלה היינו שלושתנו שם, אחר כך אחותי הייתה יותר צעירה בשנה, העבירו אותה לתל רענן, מוסד שנקרא תל רענן, על יד בני ברק, ואילו אנחנו נשארנו שם. והתחלנו ללמוד בכפר אברהם. בכפר אברהם, בכיתה ג' וד' למדנו בכפר אברהם. כשהגעתי לכיתה ג' היו שם תרגילים של חשבון על הלוח, בעברית לא ידעתי, אז ראיתי שהם שתי תרגילים, עשיתי את התרגילים. זה היה תרגילים לכיתה ד'. אחר כך המורה אומר, מה? ילד הזה עכשיו בא וכבר עשה את התרגילים. נתן להם על הראש. אבא, יש כאן בתמונה גם תמונה של הרב דרוקמן יחד איתך ועם דוד שמואל, התאום. למה? מה הקשר לרב דרוקמן? היה זמן שהרב דרוקמן גרנו יחד בחדר אחד. יום אחד היינו שם בחדר ומישהו צעק שנחש נכנס. נתתי קפיצה דרך הרשת של החלון החוצה. אז הרב דרוקמן, זיכרונו לברכה, היה איתם כמה שנים בחדר עם התאומים ובמוסד עלייה, ואחר כך הוא היה גם מדריך שלהם. זה ממש היה קשר, אחר כך גם נקשר קשר משפחתי שהגיס שלי מקיבוץ סעד הוא האחיין של הרב דרוקמן. זה נוצר קשר משפחתי, ממש. רוצה לספר על הבר מצווה? והבת מצווה? עכשיו, בר מצווה ובת מצווה ב-17 בתמוז היה עוצר בין תל אביב לפתח תקווה. לא היה אפשר לנסוע, היה אפשר אוטובוס אחד ביום, היה יכול להגיע מתל אביב לפתח תקווה. מלחמת השחרור, פשוט צריך להסביר. זה היה עדיין במלחמת השחרור. זה היה אוטובוס אחד של קומותיים, שנסע מתל אביב לפתח תקווה. והיינו צריכים להתכונן לבר מצווה. בואי ואני,
ויהודית לבת מצווה. יהודית לא הייתה איתנו, אחותי, אבל בר מצווה התכוננו על הספסלים בבית ספר פיקה בפתח תקווה. שבת, בר מצווה, חזרנו חזרה למוסד עלייה. והגיע קרוב של אמא דפריס, הרב דפריס, שהוא היה מרצה לתלמוד באוניברסיטה, והגיע לחוג איתנו. אני התכוננתי, קראנו בתורה, שמואל אחי בקטע, מקטע, התחלפנו כל פעם כדי שכל אחד יוכל להתרענן בין קטע לקטע. ואני התכוננתי לקרוא את ההפטרה. איך שאני רוצה לקרוא את ההפטרה, אומרים לי, לא, זאת לא ההפטרה שאתה צריך לקרוא, אתה צריך לקרוא הפטרה אחרת. משום שהצום היה ביום ראשון. אם הצום ביום ראשון, אז קוראים הפטרה אחרת. במקום דברי ירמיהו בן חלקיהו, אז קוראים. אז טוב, מאחר ולא למדתי כמו שיר, אלא למדתי את זה לפי הטעמים, אז קראתי את הבמה של שוב. מה שאני רוצה להוסיף עוד על מוסד עלייה, שמי שבעצם הקים את מוסד עלייה, שהבנתי מאבא שזה היה ברודרגז דרך אגב, איפה שקיבוץ איפה שקיבוץ יבנה היה פעם, אז הם קיבלו שם את השטח, ומוסד עלייה נבנה שם, ומי שניהל אותו זה היה הרב יהושע בכרך, שהוא בעצם גידל אותם כמו אבא. הוא ממש היה כמו אבא עבורם, והנחיל להם המון דברים, ובצורה מאוד עדינה. בדיוק שמעתי לאחרונה עדות מהרב דרוקמן, זיכרונו לברכה, שהוא מספר איך בכזאת רגישות, כי היו כל כך הרבה יתומים, רובם היו שם יתומי מלחמה, ואם היה מגיע איזה מישהו שכן יש לו הורה, אז הוא ביקש שזה יהיה בלילה, נכון? כדי שהשאר הילדים לא יהיה להם בעצם את הקנאה שיש איזה הורה שהגיע. אז ממש הייתה רגישות מאוד גדולה במוסד הזה, והוא אדם, זיכרונו לברכה, כן, גדול היה. לא רק שגדול היה, אלא הוא לימד אותי באופן מיוחד דברים מיוחדים. הוא קרב אותי מאוד, ולמדתי אצלו לעשות קשר, זאת אומרת, ללולבים, ואיך לעשות את הטבעות בשביל לקשור את הלולבים, וכל מיני דברים מיוחדים שלמדתי אצלו. אחרי שגמרתי ללמוד במוסד עלייה, היה איזה זמן שלמדתי בפתח תקווה, הייתי רוכב על אופניים ללמוד לימודי ערב בפתח תקווה, לא מצא לכם בעיניי כל כך. אחר כך הייתי זמן בבית של אמא, שהיו לה 2 חדרים, ותמיד מישהו יושב תחת השולחן על מזרון, ומשם עברתי למקווה ישראל, עבדתי 3 שנים בבית מקווה ישראל חקלאות, ואחר כך הייתי שנה קומונר בגליל העליון, ומגליל העליון חזרתי חזרה מגליל העליון הגעתי לגליל העליון הגעתי לצבא, ומהצבא עם גרעין נחל לבני דרום. מאז הוא בעצם בבני דרום, זאת המשפחה שלנו. אבא, ברוך השם, הקים עם אמא שלי, נעמי לבית פרויס. יש כאן נציגים ממשפחת פרויס בקהל דרך אגב, רבים. נולדו אחי,
אני, הבכורה בעצם, מתחיל בבכורה רחלי בצד שמאל. שהיא כלבת קיבוץ היום. כלבת קיבוץ סעד. לידי יש את חגית שהיא גרה בנווה צוף, אליעז שגר בבית אל. אליעז קרוי על שם סבא אליאס, שהוא היה סבא הלל, שקראו לו בעצם אליאס והלל. והתאומים המתוקים האלה, שמואל ואבא שלי, שהם באמת מתוקים, ושמואל נפטר לפני שנה. קצת יותר. כן. אדם יקר ואהוב, והרב, הוא היה טוען רבני. הוא היה יקיר אשדוד, הם גרו הרבה שנים באשדוד, ובסוף ימיו הוא גר אצל הבת שלו בשדמות מחולה. אני יכול לעבור הלאה. זה השבט ששמואל הקים עם לאה, שהיא לבית הדרי, אחות של הרב הדרי. והשבט הזה הוא כל כך עתיק שיש פה את חבר של דוד, צור הרטוב, באמצע התמונה מעל שמואל, שהוא נפטר לפני 7 שנים, שבוע הבא אזכרה. אז השבט מאז גדל עוד המון, זו תמונה מאוד עתיקה שלהם, וזה השבט שלנו שגם גדל בינתיים, ברוך השם. אבל אתה רוצה להוסיף? טוב, אולי יש עוד שאלות, אז אני אענה על השאלות. כן, בבקשה. האם אתה זוכר שברכבת היה גם הרב קופנהגן? פיליפ קופנהגן? הוא היה איש מבוגר ואתה היית ילד קטן, אולי לא שמת לב. הוא היה אח של סבא שלי, לכן אני שואל. אתה לא זוכר. כי אני רק אמר כמה מילים, הוא היה בדיוק באותו סיפור פחות או יותר, היה רב יחסית מוכר באמסטרדם, והכינו לו סרטיפיקט, לכן עלה לרכבת. למצער, הוא באמת היה מאוד מאוד חולה בגלל כל המחנות ברגן-בלזן, והגיע לארץ יחד עם אותה רכבת, אבל כל כך חלש שאחרי שבוע הוא נפטר. הוא בעצם קורבן שואה שיש לו קבר בארץ. הוא קבור בנחלת יצחק בתל אביב, וזה מאוד מאוד מרגש שבעצם זה קורבן שואה שנפטר בארץ. ויש לו קבר. תודה. וואו. יש למישהו עוד שאלה? רוצים להגיד משהו שאני אסכם? אני אשאל. הייתם בעצם חזק שאבא שלי ישמע. מקסימום תגידי לו שלי. הייתם 3 דורות בעצם בברגן-בלזן? הסבתא שלך, אמא שלך ו... אז קודם כל, איך בכלל, למה לא שלחו את הסבתא להשמדה? כי מן הסתם יחסית לאמא שלך, היא הייתה יותר מבוגרת, וגם ראיתי שאחת התמונות כתוב שיש לה פטור מלחכות בתור. אז זה מאוד סקרן אותי. מה הייחוס הזה? אז קודם כל, היא הייתה מבוגרת כבר. ולכן התייחסו אליה בצורה כזאת. בתור... המפקדים. במפקדים היה לה פטור מהמפקד, לא מתור. היה לה, לדעתי, בגלל שהיא קיבלה כבר בזכות הבת שלה שישבה כאן בארץ, אז כבר התחילו לתת לה, כאילו ידעו שהיא כנראה יצטרכו לשמור אותה בשביל ההצלה, נראה לי שבגלל זה היה לה את העניין הזה, לשמר אותה. כן, בשביל החילופים. ועוד שאלה, האם גרשי לנגה היה איתך בברגן-בלזן? האם גרשי לנגה היה איתך בברגן-בלזן? גרשי לנגה. אני לא יודע. תראי, אני הייתי ילד, אני לא יודע אם הוא היה... גם הוא היה ילד. אני לא יודע. בן כמה היית? בן 9. הם חגגו יום הולדת 9 ממש ברכבת. אני סיפר, כן, חגגו להם יום הולדת 9. ברכבת. זה, אני אגיד מזמור לתודה. אבא, אתה מרשה להגיד מזמור לתודה? אני רוצה להגיד מזמור לתודה, כי אני חושבת שזה נס מאוד מאוד גדול, שזכינו בפינצטה
שממש הוציאו את המשפחה שלנו מהשואה, מהתופת, ובזכות קדוש ברוך הוא ובזכות אנשים טובים שעבדו על זה רבות, אנחנו כאן. ואני צריכה להגיד גם תודה רבה לאבא שלי, שהוא תמיד היה אופטימי, אף אחד לא שאל אותו פה איך הוא הצליח. ובאמת, הוא תמיד הסתכל קדימה. אבא שלי תמיד מסתכל קדימה, הוא לא מסתכל אחורה. הוא חי את החיים באופטימיות גדולה. הוא לא רוצה להיכנס למקום האפל והשחור של העבר, הוא רוצה לחיות קדימה. הוא היה חקלאי, הוא היה מנהל של הטרקטורים בבני דרום, של המוסך. פייטר רציני, חקלאי, איש טוב, איש תורה ועבודה, תמיד מאוד הקפיד גם על הקטע התורני וגם על הקטע של העבודה. ובזכות זה גדלתי במשפחה כזאת, ברוך השם. אז מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כאדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו בצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו.